כך הרבה זמן, אבל אני חייבת לספר לכם סיפור מאוד מאוד יפה על איתן גינצבורג. לפני בערך שבועיים, הדיונים בוועדת, במליאה הסתיימו מאוד מאוד מאוחר, אולי זה היה אחרי הדיון הארוך בוועדת החוץ וביטחון, אבל לא זוכרת מה בדיוק, גמרנו נורא נורא מאוחר את הדיונים, ואני נסעתי למלון, וגם איתן נסע למלון. אנחנו מגיעים למלון, אני ניגשת לקבלה, אני מקבלת את הכרטיס שלי לפתוח את החדר במלון, ואני ניגשת למעלית. איתן גם ניגש לקבלה, לוקח את הכרטיס שלו לפתוח את החדר במלון, וניגש גם למעלית. אני ניגשתי קודם. אתה ניגשת קודם? אז יכול להיות, אוקיי. יכול להיות, אני מקבלת את זה. ניגשים למעלית, במעלית אתה מקליד את המספר של הקומה, ושולחים אותך לאיזה מעלית שיוצא. אנחנו מקלידים את המספר של הקומה, אני מקלידה את המספר, להפתעתי איתן מקליד את אותו מספר. טוב, עושים יחד במעלית, מאוד נחמד לנסוע עם איתן, סך הכל בחור טוב, אחד הטובים שיש בכנסת. עולים לקומה, אנחנו באותה קומה. נפלא ופלא. יורדים מהמעלית, יוצאים מהמעלית, אני הולכת לחדר שלי, ואיתן הולך לחדר שלו, ואז מסתבר שזה אותו חדר. נתנו לנו מפתחות לאותו חדר. פינדוס מוטרד מהסיטואציה. סליחה? פינדוס מוטרד מהסיטואציה. כולנו, שנינו מחוקים מהעייפות, זה לא מילה מחוקים, פשוט מחוקים. רק להיכנס לחדר ולשים ראש, נכון? עכשיו הג'נטלמן הזה, שהוא רואה שיש לנו את אותו חדר, ישר בלי להתבלבל, בלי להתווכח, בלי כלום, אומר, טוב, אני ארד לקבלה לקבל חדר אחר. אז זה היה לפתוח בשבח אכסניה. ממש ריגשת אותי. תודה רבה. אבל